את העיר, רשימה לביד, עוקרת את האושר מלב כל אחד, אוף, מפספסת תזמורת מצד בשביל אושר. היי, מלי! ליבה מרושה, נשמתה אפלה, גורל חברתנו רועד בגללה, אך הוא לא מוכן להפסיד אכילה בגלל האושר. אתה אוכל עכשיו נקניקייה? היא הציידת, אתה הניצוד, לה הוא יפריע, יפתיר עוד ועוד, לאן שתפנה היא, הוא לא יאפשר לה לצעוד. או, סליחה, לא, את קודם, אני קודם, אוקיי, אני אלך קודם, את הולכת לכאן או לכאן? אושר! או, את יודעת לאן כדאי ללכת? לבית הקברות. אושר! אני אומר לך, זה מעיין של אושר. אושר!